זכר יצחק וטליה אימס, הם היו זוג שהיו עולים פעם בשבוע, שנים שהעולים פה עוד היו בודדים, והם תמיד היו לומדים פה, והם נרצחו בפיגוע לפני 8.5 שנים, ומאז כל עלייה יושבים פה ואומרים דברי תורה לעילוי נשמתם. כמה? מה נרצחו? בפיגוע, ליד בית חגי. ארבעה אנשים, הם היו הנהג ואשתו, נרצחה, אז אני אפילו שכחתי, ואבישי... בוא נגיד לכל גל עם ישראל, זה הכי טוב. בשם כל ישראל, היום אנחנו בראש חודש. הוא היה מעולה. אז נגיד כאן דברים על ראש חודש. כל מי שרוצה מוזמנת לשבת, יש פה... ראש חודש זה הזמן שבו הלבנה מתחדשת. עכשיו יש כמה וכמה דברים שמופיעים בחז"ל שהלבנה נמשלה אליהם. הרי יש את השמש והירח. כן? אז לדוגמה, השמש כתוב שהיא נמשלה לחתן, אז הלבנה נמשלה לכלה. אז גם הקדוש ברוך הוא ועם ישראל הם כמו חתן וכלה, לכן בעצם הלבנה היא משל לעם ישראל. גם בתוך איש ואישה, אז אותו משל, כן? שהלבנה היא כנגד האישה, וגם הצדיקים והמלך, דוד המלך, הלבנה נמשלה כנגד דוד המלך, אנחנו רואים ברכת הלבנה, דוד מלך ישראל חי וקיים. והלבנה היא תמיד מתמלאת, ואחרי זה כשהיא יורדת, תמיד יודעים שהיא תחזור להתחדש. זה מה שאנחנו אומרים בברכת הלבנה, תרת תפארת לעמוסי בטן, כלומר לעם ישראל, שגם הם עתידים להתחדש כמותה. ולכן ראש חודש, הלבנה שוב חוזרת להתחדש מחדש, זה מבטא את כמו החזרה של עם ישראל לגאולה. כלומר, הכיסוי של הלבנה זה כמו החורבן, שעם ישראל נעלם ומתכסה. ותמיד כשהלבנה מתכסה, אנחנו יודעים שעוד מעט היא תשוב להתחדש. אז לכן הגאולה, התחלת הגאולה, היא כמו ראש חודש, שהלבנה מתחילה שוב להתחדש. באמת אפשר לראות שהמנהגים של ראש חודש הם הרבה מנהגים. כלומר, מן התורה יש מוסף, קורבן מוסף, זה הדבר היחיד שיש בראש חודש. אבל עם ישראל הוסיף, נהגו לעשות סעודת ראש חודש, נהגו שלא לעשות מלאכה, אנשים נהגו שלא לעשות מלאכה. כלומר, הרבה דברים שבאים מלמטה, כמו הלבנה שהיא בעצם כנגד עם ישראל, אז כאילו הדברים של ראש חודש הם באים מלמטה. והגמרא אומרת שיש מעלה לדברים שבאים על ידי הצדיקים, על ידי האנשים פה למטה, יותר ממעשה שמיים וארץ. גדולים מעשי צדיקים יותר ממעשה שמיים וארץ. מעשה שמיים וארץ זה בא ביד אחת של הקדוש ברוך הוא. יד אחת לשמיים, יד אחת לארץ, ככה הגמרא אומרת. ידי שדה ארץ וימיני טיפחה שמיים. במעשה צדיקים, שזה בית המקדש, כתוב מקדש השם כוננו ידיך, זה שתי ידיים. מה זה שתי הידיים האלה? זה שוב אחד שבא מלמעלה, כלומר עזרה של הקדוש ברוך הוא, אחד שבא מלמטה, זה ההתאמצות שלנו. באמת, גם בחודש ניסן, זה היה הגאולה שבאה מלמעלה לגמרי, גאולת מצרים, והגאולות שהיו לנו בזמן האחרון, בחודש אייר, כשהלבנה חזרה להתחדש, ועם ישראל חזר לפה לארץ ישראל והתחיל שוב את המלכות, זה הגאולות שבאו גם הרבה עם פעולות שלנו מלמטה. אז זה היה בשתי ידיים, יד אחת שלנו שאנחנו עושים מלמטה, והיד השנייה של העזרה של הקדוש ברוך הוא, שיש אנשים היום שחושבים שבית המקדש ייפול מהשמיים רק ביד אחת, אבל אנחנו יודעים שהגמרא אומרת שזה מעשה צדיקים, שצריך בשתי ידיים. כלומר, גם שאנחנו נתאמץ ונבוא לפה ונדרוש את המקום הזה, ואז הקדוש ברוך הוא יעזור לנו ונוכל לבנות את בית המקדש. אמן. אז זה שאתם באות בראש חודש, ואתם באים בראש חודש, זה ממש הפעולה שעוזרת פה לבניין בית המקדש. אמן. זה שכל ההתקדמויות כאן בהר הבית, זה הכל בזכות שבאים יותר ויותר אנשים. מי שנמצא פה לאורך כמה שנים, אז הוא יכול ממש לראות כל ההתקדמויות, איך לאט לאט אנשי הוואקף כבר לא הולכים איתנו. פעם היו נשים שצועקות פה על הוואקף, הן כבר לא הולכות איתנו. נשים ואנשי הוואקף לא באים יותר. כן. לאט לאט הוא מרחיק אותם, לאט לאט. אז ככל שאנחנו באים יותר ומתאמצים ונותנים את היד שלנו מלמטה, הקדוש ברוך הוא גם נותן את היד שלו מלמעלה, ובשתי הידיים האלה, בעזרת השם, יפנה המקדש. המקדש השם קוננו ידיך. מי שרוצה להוסיף עוד משהו מוזמן. כן, תוסיפו, כי אנחנו מחכים לרינה. רק הוא ציין שלנו ראש חודש. קצת העניין. ואומר ישעיהו, והיה מדי שבת בשבתו, בחודש בחודשו יעלו. יבוא כל בשר להשתחוות בפניי. כלומר, כשאנחנו עולים בראש חודש, אנחנו באיזושהי מדרגה, באיזושהי מעלה, באיזשהו שלב, שאנחנו עולים גבוה וגבוה,
ולוואי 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 שיישרו לנו לפחות את העלייה בשבת. אנחנו נוכל לעלות גם בשבת, מה שהיה פעם לפני הרבה שנים, ואנחנו נוכל לעלות גם בראש חודש, ואנחנו עולים כל שבת וכל ראש חודש, אנחנו עולים עוד ועוד מדרגה, עוד ועוד מדרגה. אנחנו מקיפים, שימו לב, בכיוון של המדרגות, אנחנו עולים כל פעם עוד מדרגה ועוד מדרגה. ועכשיו אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר, שהם ימים שבעצמם מפסח ועד שבועות, מהתום שהיינו בו, עוד תינוק שנולד, נקיים חמץ לגמרי עד שלב ההבשלה שאנחנו מצווים בשבועות, מצווים על החלב, על החמץ. אנחנו, זה איזשהו תהליך, זה לא שנגמר הפסח ואנחנו מיד חוזרים. אנחנו, מבחינת הקדוש ברוך הוא, כל יום של ספירת העומר אנחנו עולים חדש מהתום שהיינו אל התמימות, תמימות השלמות. אנחנו עולים כל יום, אז אנחנו גם בראש חודש וגם בספירת העומר, יהי רצון של כולנו נעלה ונעלה, כמו שממש נגיד. יש עוד מישהו, אנחנו מחכים לרבנית, אז אנחנו...